כמובן, הנה מילים לשיר שנכתבו בהסרת המעשייה, מעשה המלך שגזר שם הדעת של רבי נחמן. מברס לב המילים התמקדות במוטיבים של האמונה הפשוטה, הבת המסתורית והניצחון הרוחני שמלל גדרה. בארמון גבוה מול חומות של שתיקה, המלך חתם בתיבת העתיקה, גזירה על העיר, ענן שחור וקר, הלב מחפש את מה שנותר, אבל בתוך החושך יש ניצוץ שנשמר, סוד שעובר מן האתמול למחר. כי יש בתמך נסתרת בין הדרכים, מעבר לים, למה טוב הרוחות נחים. גם שהגזירה מנסה לכבות את האור, האמונה היא כנף שחוזרת לדרור. מעשה המלך בסוף של נחמה, האמת ינצח את כל המלחמה. הוא רצה לשנות את מה שבלב, למחות את השם, לשכוח כאב, אבל השורש עמוק בדמה הטובה, הניגון לא פוסק מלא באהובה. גם אם נראה שכולם כבר אחו, הנשמות היקשות עוד רגע יפרחו. אל תירא